שלום תלמידים ותלמידות של כיתה ח' בערוץ שלי, ערוץ אליגור, אני אליגור בשנה תשפ"ט, זאת אומרת, 2023-2024 יש המון הפתעות. מי שרוצה להצליח בפיזיקה, לקבל ציונים 90 ומעלה, 100, 101, 102, אוקיי. Мацарих Ласот, коли рашем ли, Моадушили, Баруц, Ютуб, Эли, гор, Вылият хилины от мьял-имбафизика. Кейколь Шаво, а не ма, а бецем, срихим. Ласот, вы имеете массимец. Бот кем ход ⁇ אתם מתחילים להרגיש, וואו, אני יודע פיזיקה, אני יודע פיזיקה כמו שצריך. כי אם אתם למדים פיזיקה, כמו שאני אמרתי, כמו שצריך, בחטיבת הביניים, בהמשך אתם יכולים לעשות חמש יחידות פיזיקה ולקבל בבגרות ציונים מאה. אני מבטיח. Ракмасари класса, Лилл мод, коль шево, а тем мика блинк, они, а Марти так не то ли мы димешли, конец сле, аруд шли, бо YouTube или гор, бо мано хипу злимцо, сертоним зыкаль вы пошут, эти хат, эти тайм, эти шалош, эти чарба, эти хамеш, лет хилл לנסות לעשות מה שאני מבקש ואם זה לא ברור אתם כמובן זכאים לרשום לי בתגובות אלי גור לא הבנתי אלי גור תסביר לי ואני כמובן לשירותכם זה מה שאני רציתי להגיד תודה רבה, כל טוב, להתראות, אל תשכחו להירשם ביי ביי